ששמו יהודה צבע, ואני חושבת שהיא אשתו או ביתו, וזה מאוד מצא חן בעיניי. את צריכה עוד אור? כל נדריי, אני נפטר לשלום את הצבע. כולם מותרים לך, כולם יכולים לך, והבחירה בידיך. טוב ורע נתונים בכל יום למרות מילותיך. אתה נותן בהם את הדין, אתה מחוקק החוקים, אתה שכותב את ספר חייך, מוסיף בכל יום נקודות ופסיקים. הפוך הכללה לברכה, סלח ורחם ומחל לזה שטעה, להוא שפגע, למי ששגה וחשל. כולם מותרים, כולם מחולים, בידיהם המפתח לשנה חדשה, שתחתום ירחי העבר, ותביא, בלי נדר, אור, שלום וברכה. שתבוא עלינו שנה מופלאה, מלאה בכל הטוב שבעולם. עכשיו יש לנו כמה שירים נורא יפים.